מבעד לטיפות, כתבה ריקי זקן. אפשר לראות מבעד לטיפות את העיניים מסתכלות. ואפשר לראות מבעד לטיפות את השמחה רוקדת בשדות. יוצאת לחולל באור של חג אביב, אפילו שעכשיו יש טיפות, אפשר לראות שהכל פורח מסביב. אפשר לקבל תמונה במתנה, שמיים בהירים שמספרים. העונה מתחלפת, משתנה מזג האוויר, בין הטיפות אפשר לשמוע שיר. אפשר לראות מבעד לטיפות ציפורים שוות, ציפורים עפות. תמונה חלקה ונקייה, ולזהות בין הטיפות הזדמנות שנייה. רואים חיוך, אפשר לראות מבעד לטיפות, החיוך קיים תמיד. למרות הכל, לפעמים צריך למתוח אותו, מתיחה לימין, מתיחה לשמאל, וזה הכל. חבר לחבר, שלום שולח, חבר לחבר, סולח. חבר בא לנקות את הטיפות, חבר שמח. כי אפשר לראות מבעד לטיפות את היום הזה זורח. יש לי שמש בלב, סיפור קצר לחורף קר, כתבה ריקי זקן. כשבאים עננים אפורים, אני נזהרת לא להמריא איתם, כי אפשר לעוף רחוק מדי, וזה מפחיד. כשבאים רעמים וברקים, אני לומדת איך רק לשתוק ולהתבונן, כי רעמים וברקים זה דבר מעניין.
שיש ימים סוערים כאלו. אני לומדת להסתגר ולאהוב את הבית שלי קצת יותר. אני יודעת שאחר כך צריך להברר. בימים של חורף, כולם מחכים לשמש שתחזור ותשיב את החמימות ואת האור. אבל לי יש שמש בלב, גדולה ומחממת ומשכיחה עם כואב. יש לי שמש בלב שזורחת, ומכל השאר אני שכחת. פתאום נעלמים העננים האפורים, ורעמים וברקים משתתקים, ושערות הופכות לזרות. כי יש לי בלב מין שמש שכזאת. שמש טובה, כתבה ריקי זקן. שמש טובה הפציעה, תראו איך היא באה להרגיע. לשטוף את הרחוב בצהוב, הביאה הרבה מצב רוח טוב. שמש טובה וענוגה ולא מתפשרת, בכל שביל היא עוברת. שרה לכל פרח ולכל עץ, תראו כשהיא באה איך הכל נוצץ. שמש טובה, את הלב היא מרחיבה. תראו איך היא עושה שהכל ילב לב, וטוב לי, טוב לי על הלב. השמש היפה, קרניים אוהבת לסובב, ושמח לי, שמח לי בלב. הצחוק שלכם, כתבה ריקי זקן.
מה משמח יותר מגלידה? הצחוק שלכם. מה מתגלגל יותר מכדור? הצחוק שלכם. מה מתוק יותר מסוכריה? הצחוק שלכם. מה מחמם ביום של שלג? הצחוק שלכם. מה מצנן כאשר השמש יוקדת? הצחוק שלכם. מה גדול יותר מהים? הצחוק שלכם המושלם. מה חמוד יותר מפרפר המעופף סביבכם? הצחוק שלכם. מה נעים שיש הרבה ולא נגמר? הצחוק שלכם המאושר. אז אל תפסיקו לצחוק היום וגם מחר.